פרק י"ב. וילך רחבעם שכם, כי שכם בא כל ישראל להמליך אותו. ויהי כשמוע ירבעם בן נבט, והוא עודנו במצרים, אשר ברח מפני המלך שלמה, וישב ירבעם במצרים. וישלחו ויקראו לו, ויבוא ירבעם וכל קהל ישראל, וידברו אל רחבעם לאמור, אביך הקשה את עולנו, ואתה עתה הקל מעבודת אביך הקשה, ומעולו הכבד אשר נתן עלינו ונעבדך. ויאמר עליהם, לכו עוד שלושה ימים, ושובו אלי, וילכו העם. ויבעץ המלך רחבעם את הזקנים, אשר היו עומדים את פני שלמה אביו, בהיותו חי לאמור, איך אתם נועצים להשיב את העם הזה דבר? וידברו אליו לאמור, אם היום תהיה עבד לעם הזה ועבדתם ועניתם, ודיברת עליהם דברים טובים, והיו לך עבדים כל הימים. ויעזוב את עצת הזקנים אשר יעצוהו, ויבעץ את הילדים אשר גדלו איתו, אשר העומדים לפניו. ויאמר עליהם, מה אתם נועצים ונשיב דבר את העם הזה, אשר דיברו אלי לאמור, הקל מן העול אשר נתן אביך עלינו. וידברו אליו הילדים אשר גדלו איתו לאמור, כה תאמר לעם הזה אשר דיברו אליך לאמור, אביך הכביד את עולנו ואתה הקל מעלינו, כה תדבר עליהם, קטני עבה ממותני אבי, ועתה אבי העמיס עליכם עול כבד, ואני אוסיף על עוליכם. אבי יסר אתכם בשוטים, ואני אייסר אתכם בעקרבים. ויבוא ירבעם וכל העם אל רחבעם ביום השלישי, כאשר דיבר המלך לאמור, שובו אלי ביום השלישי. ויען המלך את העם קשה, ויעזוב את עצד הזקנים אשר יעצוהו, וידבר עליהם כעצת הילדים לאמור, אבי הכביד את עוליכם, ואני אוסיף על עוליכם. אבי יסר אתכם בשוטים, ואני אייסר אתכם בעקרבים. ולא שמע המלך אל העם, כי הייתה סיבה מעם אדוני, למען הקים את דברו, אשר דיבר אדוני ביד אחיה השילוני אל ירבעם בן נבט. וירא כל ישראל, כי לא שמע המלך עליהם, וישיבו העם את המלך דבר לאמור, מה לנו חלק בדוד, ולא נחלה בבן ישי, לאוהליך ישראל, עתה ראה ביתך דוד, וילך ישראל לאוהליו. ובני ישראל היושבים בערי יהודה, וימלוך עליהם רחבעם. וישלח המלך רחבעם את אדורם אשר על המס, וירגמו כל ישראל בו אבן וימות. והמלך רחבעם התאמץ לעלות במרכבה לנוס ירושלים. ויפשעו ישראל בבית דוד עד היום הזה. ויהי כשמוע כל ישראל כי שב ירבעם, וישלחו ויקראו אותו אל העדה, וימליכו אותו על כל ישראל. לא היה אחרי בית דוד זולתי שבט יהודה לבדו.
ויבוא רחבעם ירושלים, ויקהל את כל בית יהודה ואת שבט בנימין 180,000 בחור עושה מלחמה, להילחם עם בית ישראל, להשיב את המלוכה לרחבעם בן שלמה. ויהי דבר האלוהים אל שמעיה איש האלוהים לאמור, אמור אל רחבעם בן שלמה מלך יהודה, ואל כל בית יהודה ובנימין, ויתר העם לאמור, כה אמר אדוני, לא תעלו ולא תלחמון עם אחיכם בני ישראל, שובו איש לביתו, כי מאיתי נהיה הדבר הזה. וישמעו את דבר אדוני, וישובו ללכת כדבר אדוני. ויבן ירבעם את שכם בהר אפרים, וישב בה, ויצא משם, ויבן את פנואל. ויאמר ירבעם בלבו, עתה תשוב הממלכה לבית דוד. אם יעלה העם הזה לעשות זבחים בבית אדוני בירושלים, ושב לב העם הזה אל אדוניהם, אל רחבעם מלך יהודה, והרגוני ושבו אל רחבעם מלך יהודה. ויבעץ המלך ויעש שני עגלי זהב, ויאמר עליהם, רב לכם מעלות ירושלים, הנה אלוהיך ישראל, אשר העלוך מארץ מצרים. ויישם את האחד בבית אל, ואת האחד נתן בדן. ויהי הדבר הזה לחטאת, וילכו העם לפני האחד עד דן. ויעש את בית במות, ויעש כהנים מקצות העם, אשר לא היו מבני לוי. ויעש ירבעם חג בחודש השמיני, ב-15 יום לחודש, כחג אשר ביהודה, ויעל על המזבח. כן עשה בבית אל, לזבח לעגלים אשר עשה, והעמיד בבית אל את כהני הבמות אשר עשה. ויעל על המזבח אשר עשה בבית אל, ב-15 יום בחודש השמיני, בחודש אשר בדה מליבו, ויעש חג לבני ישראל, ויעל על המזבח להקטיר.